אז הרחוב ההרודיאני, שהוא אחד הדברים המרשימים שנחפרו בעיר העתיקה. הוא בור של יותר מחצי קילומטר, 600 מטר. כשאנחנו מדברים על הרחוב הזה, הרחוב מכונה הרודיאני, למרות שקרוב לוודאי שהוא נסלל או הושלם אחרי ימי הורדוס. באופן כללי, כל מפעלי הבנייה הגדולים מהסוג הזה, מפעלי בנייה מגלומניים, הם הרבה פעמים לא מזוהים דווקא עם בן אדם אחד או עם איזושהי נקודת זמן אחת. מפעלי בנייה מגלומניים כאלה נמשכים עשרות ולפעמים מאות שנים. זה נכון לגבי בית המקדש בירושלים, זה נכון לגבי קתדרליות ימי ביניימיות, מבצרי ענק, ולפעמים לתשתיות מודרניות. אתה משוכנע שאתה תסיים משהו, או אני יודע מה, שדה תעופה בשנת 2000, אז הוא מסתיים 5, 6, 7 שנים יותר מאוחר, אבל מי סופר. בסופו של דבר, המפעלים האלה דורשים כמויות עצומות של כסף, כמויות עצומות של כוח אדם, שלא תמיד זמינים. אז הרחוב ההרודיאני הזה הוא כנראה פוסט-הרודיאני. הוא חלק מן הראייה הכוללת של כל המבנה של ירושלים, אבל הוא מאוחר לה. לא קרה כלום. בכל אופן, הרחוב ההרודיאני הזה, שהחלק שלו שצמוד או סמוך מאוד לכותל הדרומי של הר הבית, ואנחנו נראה חלקים ממנו, הוא ממשיך ויורד ומגיע עד לבריכת השילוח. זה רחוב רחב מאוד, מרשים מאוד, בינו לבין הר הבית עצמו היו חנויות שנשרפו במשך הזמן. אנחנו נפנה לחברנו פרופסור רוני רייך, שיציג את הרחוב שבסך הכל, גם בחלקיו הדרומיים וגם בחלקיו הצפוניים, מציג תמונה גם על בנייה של עיר רומית, נושא שרוני הוא מומחה גדול לו, וגם על החורבן של ירושלים שגם בו הוא התמחה. אחוריי הרחוב המרכזי של ירושלים, שחוצה אותה מצפון לדרום. הרחוב נמשך לאורכו של כל הכותל המערבי, כמעט 500 מטר, הוא ממשיך דרומה עד בריכת השילוח, זה עוד 600 מטר, ועד נחל קדרון. זה בהחלט הרחוב המרכזי של ירושלים, בין הר הבית מצד אחד ובין העיר העליונה מן הצד השני. ואפשר לראות הרחוב עם אבני המדרכה שלו, הוא גם משתמר היטב, מרוצף בלוחות אבן מקומיים, וכשמסתכלים טוב, צריך לעמוד על המרצפות, מרצפת, אפשר לראות שהוא כמעט ולא שחוק. זה אומר שעבר פרק זמן קצר מאז שריצפו את הרחוב ועד שהוא יצא משימוש. ולפי המטבעות שנתגלו מתחתיו, אנחנו יודעים שזה נעשה אחרי פילטוס, כלומר אחרי שנות ה-30, ועד החורבן עבר פרק זמן קצר, ולכן הרחוב הזה לא משומש. אני יכול אפילו יותר לדייק בתיארוך שלו, מפני שיוסף מתתיהו מספר לנו בספר ה-20 של קדמוניות היהודים, שבימיו של אגריפס השני, זה נינו של הורדוס. אז, ורק אז הגיעו עבודות הגדולות של הר הבית לסיום. זה בשנות ה-50 לספירה. ונוצר מצב של חוסר תעסוקה בעיר. פתאום הוא נוקב במספר, 18,000 מובטלים. והם באים, אני מניח שהוועד הגיע אל אגריפס השני, והם מציעים לשקם את הסתיו המזרחי. היה סתיו עמודי מזרחי בהר הבית, הסתיו הקדום, והוא לא מסכים. הוא לא היה שליט בירושלים, הוא היה שליט בחורן, שם בצפון, אבל היה לו כנראה איזשהם מהלכים ומילה בירושלים. בכל אופן הוא היה יהודי ומלך יהודי וכו', והוא לא מסכים. אבל הוא מציע להם לרצף את רחובות ירושלים באבן. ויש להניח שאז רצפו את הרחוב הזה, כלומר הרחוב הזה היה בשימוש מאז שנות ה-50 ועד שנת 70 לספירה. זה פחות משנות דור, או כשנות דור,
ולכן הוא, כשמסתכלים טוב מקרוב, כל האבנים רואים את ציטוט המסרק אפילו העדין ביותר. אם מישהו שחק את האבנים האלה, זה רק התיירים שמגיעים הנה ב-20 השנים האחרונות, מאז שהרחוב הזה נפתח בשנת 96, להליכת תיירים עליו, לביקור תיירים. אז זה רחוב בירושלים. והחורים שאתה רואה כאן זה כתוצאה מנפילת לא, עכשיו, מתחת לרחוב ישנה תעלה גדולה, תעלת הניקוז הגדולה, אבל היא נמצאת 6 מטר יותר נמוך מתחת לרחוב. אבל מתחת לרחוב עצמו יש מצעים, אפר דרוך, חזק. כאשר הרומאים מפרקים את קשת רובינזון והיא מתמוטטת, אז חלק מהאבנים פה כמובן נופלו. כן? קשת רובינזון עצמה, החלק באוויר שבין הכותל מצד אחד ובין המסד שלה, חישבתי פעם, בערך מגיע ל-1,600 טון אבן. זה, כשפירקו את קשת רובינזון, פירקו את הצד שלה, אז בשלב מסוים העסק התמוטט ונפל. 1,600 טון ירדו פה בשניות על הרחוב עצמו. היום אנחנו יודעים שהרחוב הזה נמשך מפה עוד כמעט 600 מטר עד דרום העיר. חצפנו את הקצה הדרומי שלו, ואפילו לא את הקצה הדרומי, אלא בברכת השילוח. אבל אנחנו יודעים שזה רץ לכל אורך הר הבית, שזה 490 או 500 מטר. זאת אומרת, יש לנו פה רחוב מרכזי של ירושלים, של לפחות קילומטר, קצת יותר, שמרוצף בצורה כזו. זה גדול וזה כיאה לעיר המקדש, כיאה להורדוס. אין ספק, ירושלים הייתה מטרופולין. הנקודה שאני חושב שהיא יוצאת דופן כמעט בקנה מידה בינלאומי, הן התמונות המדהימות של חורבן שאפשר לראות כאן, חורבן מעשה ידי אדם. הרבה פעמים אנחנו יודעים שבאו אנשים והחריבו בניין כזה או אחר. אנחנו יודעים גם על אימפריות שהרסו מקדשים והרסו ארמונות והרסו ערים ובזזו ושרפו אותם וכו' וכו'. יש לנו תיאורים יוצאים מן הכלל של 5 הלגיונות הרומיים תחת פיקודו של טיטוס שהחריבו את ירושלים. אבל כאן אנחנו רואים תמונה מרשימה, אפילו נוגעת ללב, של חורבן מעשה ידי אדם, שעליו אנחנו יודעים עדויות טקסטואליות כתובות. זאת אומרת, הרחוב הזה, הרחוב שאנחנו מכנים אותו רחוב הרודיאני, אף שהחפירות שנערכו מתחת לריצוף, מעלות שהמדרגות שיש מתחת לריצוף של הרחוב, הן מטבעות מימי שלטונו של פונטיוס פילטוס, כלומר מימיו של ישו. כלומר, מסיבות שנות ה-30 של המאה הראשונה אחרי הספירה. אנחנו יודעים, גם יש לנו עדויות טקסטואליות על כך שבזמנו של אגריפה, בגלל אבטלה ששררה בעיר, הוחלט להקים רחובות ולהקים תשתיות כדי שלאנשים יהיה מה לאכול, אחרי שהעבודות העצומות בהר הבית הסתיימו. המילה סתיו היא לא דבר שברור לכל. כן, נכון. זה בזיליקה. נכון, אז זה לא סתיו, זה לא עונת שנה בתו, כפי שאנחנו כותבים את זה בעברית, אלא בטט. בא מן המילה היוונית סטואה, שזה בניין עמודים עם גג. לסטואה, הייתי אומר, באופן הכי פשוט, זה טור אחד או שניים, במקרה הזה 4 טורי עמודים, וגג, פה הגג קצת יותר מורכב. זהו בעצם נראה כמו איזה מין תחנת אוטובוס גדולה, כן? אולי אני חוטא פה לזהו, אבל מבנה גדול, חלול, אין בו ריהוט פנימי או משהו כזה, והוא נועד בעולם היווני, הוא עתק מן העולם היווני, הטיפוס הזה של הבניין, כדי לתת לקהל שמתאסף כאן, בקיץ צל, בחורף מחסה מהגשם, אמרתי, הסתיו המלכותי הוא לא בתוך הר הבית ההלכתי, אז הוא חלק מירושלים. אז אם אתה רוצה שם להחליף כספים למשל, כן, למקדש צריך לתת מס מחצית השקל, אז תמיד מחפשים
בברית החדשה מסופר שישו, איש נצרת, מגיע לירושלים ומתעצבן על חלפני הכספים והופך להם את השולחנות. יש להניח שהוא עמד מהצד וראה איזה חלפן ממולח, מרמה, איזה עיקר תמים שמגיע מהגליל או מהכפר, וכשהוא רק מסתכל מהצד ועוד עושה את זה לא בתוך הר הבית, אלא קרוב להר הבית, וזה יצבן אותו, משהו מעין זה. החלפנים הם בעלי תפקיד חשוב בסיפור הזה. זה לא מאחרים שתפסו את ההזדמנות. מאחר וצריך לתת מס מחצית השקל, וכדי להביא לכך שכולם ייתנו בדיוק אותו דבר, אותה כמות של כסף, אפילו במשמעות של החומר כסף. אז הם קבעו אז שהשקל הצורי, או הטטרדרחמה הצורית, או מחציתה, תהווה המטבע למתן מס מחצית השקל. עכשיו, כל אחד מגיע עם הפרוטות שלו, שיש לו בכיס, אבל זה צריך להחליף אותם, לאותן, אלא אם הוא מביא שקל צורי מלכתחילה, אבל אם הוא לא, אז זה מה שהוא צריך לעשות, וזה צריך חלפנים. אז הוא אומר לו, זה 300 פרוטה או 350 פרוטה, תלוי לפי, כל אחד לפי מה שיש בידיו. זה אתה יכול לעשות בסתיו המלכותי, אתה יכול, זה, בעת העתיקה זה מקום להיאספות של בני אדם, קבוצה של אנשים רוצה לדון בענייני, אני לא יודע מה, עניין הלכתי, הירושלמים היו, היהודים היו חדורי אמונה והלכה וכו'. הנה, זה מקום טוב להתאסף. והמספר הגדול מאוד של יהודים באותם שנים והעוצמה הגדולה שהייתה להם גרמה לכך שבבית המקדש הצטברו תועפות של כסף. כמויות של כסף שהפכו אותו לאחד המקדשים העשירים ביותר בעולם העתיק. וכשאנחנו חושבים על הדברים האלה, זה איזשהו סיפור נוסף, קונטקסט נוסף, שבו אנחנו יכולים לראות את המלחמה של טיטוס ואת ההתעקשות שלו לחדור לבית המקדש, למרות העבדות וכדומה וכדומה, ולהרוס אותו עד היסוד. חוץ מהדברים האחרים, חוץ מהנוקשות הרומית, העובדה שמדובר באכזרית שבאומות שרצו להרוס את בית המקדש ולדכא את המרד עד היסוד. חוץ מזה הם היו אנשים ריאליסטים. כסף עניין אותם. בבית המקדש היו תועפות של כסף. רק כדי לסבר את האוזן, כשטיטוס חוזר לרומא, בונים לכבודו, הוא עושה טריומף, עושה תהלוכת ניצחון. בונים לכבודו שער ניצחון שקיים עד עצם היום ברומא. ובכספי השלל של אביו, כך נאמר בכתובת שנמצאה שם, בכספי שלל המלחמה של אביו, נבנה אחד המבנים הציבוריים הגדולים ביותר של העולם הקלאסי. נבנה הקולוסיאום. אספסיאנוס וטיטוס מממנים את בניית הקולוסיאום על בריכת השעשועים של הקיסר נירון שקדם להם, מממנים את בניית הבניין הענק הזה שעד היום הוא הסמל של העוצמה והגדולה של רומא העתיקה ברומא עצמה, מממנים את זה משלל מלחמה. איזה מלחמה בדיוק? הייתה להם רק מלחמה אחת. רק שלל אחד. מאיפה הגיע כל הכסף? מירושלים, מבית המקדש. ואם לא די בכך, אספסיאנוס גם מקים ברומא מקדש עצום. ובמקדש כך נאמר, נשמר השלל של המלחמה ביהודים. מקדש השלום הוא נקרא. קשה לראות את מקדש השלום ברומא, אבל הוא נמצא היום ברובו הגדול מתחת לאבי האפור האימפריאלי שנבנה בתקופה הפשיסטית, אבל המקדש הזה היה אחד המקדשים הגדולים והחשובים של מרכז רומא, והוא גם כן נבנה בשלל המלחמה ושמר את שלל המלחמה. אז אנחנו מדברים על אחד המקומות לא רק הגדולים והמרשימים, אלא גם העשירים בעולם העתיק.
וכשאנחנו מדברים על ההרס של בית המקדש, אנחנו צריכים לדבר גם על שלל מלחמה. כשאנחנו מדברים על הסתיו המלכותי, ומדברים על חלפנים, אנחנו רואים איך כל הדברים האלה נקשרים לאחת.